بيتك. כה אמר אדוני, איזה ספר כריתות עמכם אשר שלחתיה, או מי מן נושאי אשר מכרתי אתכם לו, הן בעוונותיכם נמכרתם, ופשעיכם שולחה עמכם. מדוע באתי ואין איש? קראתי ואין עונה? הקצור קצרה ידי מפדות, ואם אין בי כוח להציל, הן בגערתי אחריב ים, אשים נהרות מדבר, תבאש דגתם מעין מים, ותמות בצמא. אלביש שמיים כדרות, ושק אשים כסותם. אדוני אלוהים נתן לי לשון לימודים, לדעת לעות את יעף דבר, יעיר בבוקר בבוקר, יעיר לי אוזן לשמוע כל לימודים. אדוני אלוהים פתח לי אוזן, ואנוכי לא מריתי, אחור לא נסוגותי. גבי נתתי למכים, ולחיי למורטים, פניי לא הסתרתי מכלים מות ורוק. ואדוני אלוהים יעזור לי, על כן לא נחלמתי, על כן שמתי פניי כחלמיש, ואדע כי לא אבוש. קרוב מצדיקי, מי יריב איתי, נעמדה יחד, מי בעל משפטי ייגש אליי. הן אדוני אלוהים יעזור לי, מי הוא ירשיעני, הן כולם כבגד יבלו, עש יאכלם. מי בכם ירא אדוני שומע בכל עבדו, אשר הלך חשיכים ואין נוגה לו, יפתח בשם אדוני וישען באלוהיו. הן כולכם קודחי אש מאזרי זיקות, לכו באור אשכם ובזיקות ביערתם, מידי הייתה זאת לכם, למעצבה תשכבון.